או, למבורגיני קונטאש בחוץ, אומייגאד! טוב, אז בגדול סיימנו במוזיאון פרארי במרנלו. אני חייב לומר שהיה מאוד מגניב. היה שם רכבים שתמיד רציתי לראות וסוף סוף ראיתי. אז זה היה ממש מגניב לראות את זה. וזהו, עכשיו אנחנו בדרך למוזיאון פגאני, שממש נמצא פה קרוב, אם אני לא טועה את זה בבולוניה. ואז אם יישאר זמן, יש מצב ואנחנו נקפוץ גם וואי, איזה אוטו קטן. יש מצב שנקפוץ גם למוזיאון פרארי במודנה, שקוראים לזה אנזו פרארי מיוזיאם. טוב, האמת שאין איזו סיבה ספציפית שאני עצרתי עכשיו, פשוט כל כך יפה פה, אמרתי טוב אני אעצור, כאילו, holy shit. אני בטוח שאני לא אמור להיות פה, אבל holy shit, למה כל כך יפה פה? תקשיבו, אני פשוט מרגיש שאני צריך לעצור פשוט בכל פנייה, כי הכל פה כל כך יפה, אני לא יכול, זה פשוט קשה. תראו את זה, מה זה הדבר הזה? רק אם היה לי גם רכב לצלם אותו. מה, אני אצלם את הפיאט? שוב? צילמתי אותה מקודם, כי אז אתם יודעים עם מצלמה. רכב חברה. מישהו פה רוצה להעביר את הדירה. טוב, לפי הווייז אני עוד 3 דקות בפגאני. התרגשות. וואי, זה הולך להיות מטורף. אומייגאד, אני בשוק, אני בהלם. וואו, אשכרה. טוב, פעם ראשונה אני הולך לראות פגאני, חברים. מרגש טיפה. לא שקר. איפה זה? אוקיי, אני רואה את הסימן. אני רואה את הלוגו של פגאני. הנה, אני פונה. או, למבורגיני קונטאש בחוץ, אומייגאד! יואו, איזה דבר יפה זה. יואו, אני רק ראיתי גלימפס קטן. אומייגאד! טוב, אני חונה, וחברים, הולך להיות מטורף. ביי ביי. קורה פה? מה? אני בכלל הלכתי לפגאני, רואה פה טונה של למבורגיני. אני קודם פספסתי כי ארגנתי את כל הציוד, אבל what the fuck, טוב, יורד עכשיו גשם, צריך למהר. אימאלה! וואו, אתם לא מבינים מה ראיתי. פליז שיגיעו עוד. טוב חבר'ה, כולי רטוב, אבל לא אכפת לי. מטורף מה שהולך פה. קודם כל, קונטאש מהממת. מה הולך כאן? וואו, המיני מהממת. אתם יודעים מה יפה יותר? אוטופיה. וואו. טוב, אני במוזיאון פגאני ואני חייב לומר what the fuck. זה פשוט פסיכי. לא, זה לא נורמלי, זה לא נורמלי מה שקורה פה. וואו. כי באמת, אני לא צריך יותר מדי לדבר, נכון? פשוט להראות לכם. זונדה אר, אימא'לה, לשמוע אותה. נראה לי אם אני עומד ליד זה, אפילו מטר ליד, נראה לי אני מתחרש. אז בגדול סיימנו את הסיור בפגאני. לצערי הרב, אני לא יכולתי להראות לכם את המפעל בפנים. תקשיבו, זה בית מרקחת, זה מטורף. זה פשוט מטורף, אין לי מה להגיד. פשוט ראינו את הכל מההתחלה עד הסוף.
את כל הבנייה, את הרכבים שעכשיו בדיוק בונים, את הרכבים שסיימו. ראיתי שם אוטופיה בצבע ורוד, בצבע ירוק, כאילו, מה זה? זה היה מטורף, זה היה פשוט מטורף. מה שכן יכלתי לצלם זה את המוזיאון, והיה מגניב, היה ממש מגניב. אני עכשיו אבדוק את הזמן, כאילו כמה זמן יש לי, ויש מצב אני אקפוץ עכשיו למוזיאון של פרארי במודנה, וזהו, נתעדכן. חברים, אנחנו עושים שני כיוון, ואנחנו נוסעים עכשיו ללמבורגיני. זה מאוד קרוב לכאן, זה בערך 20 דקות מפגני, ואמרתי כבר היינו בפרארי בתכלס, אז בואו נקפוץ ללמבורגיני, מקסימום טיול הבא נקפוץ לפרארי, כי אנחנו לא נספיק לשניהם. טוב חברים, אנחנו הגענו ללמבורגיני, ובדרך, חבל, אני לא צילמתי את זה, אבל אני ראיתי למבורגיני אורוס ספאי, כאילו כל הקדימה היה מכוסה, מעניין מה זה. אבל בכל מקרה, אני אחנה, ונתחיל את הוולוג, נמשיך את הוולוג. זהו, יש פוקוס. טוב, אז אנחנו הגענו וואו, מי גאד, כמה רכבי ספאי יש פה, אני לא מספיק. יואו, מה זה? טוב, אז אנחנו הגענו ללמבורגיני, בבקשה פוקוס. אנחנו הגענו ללמבורגיני, וכבר ראיתי שתי רכבי ספאי, ובואו נראה מה אני עוד אראה פה. הגענו למוזיאון למבורגיני, ואני חייב לומר, אמא ל... בואו נסובב את המצלמה כמו שצריך ותראו הכל. יש לנו פה את הלמבורגיני מיורה. אמא ל... איזה דבר מושלם. פשוט יפהפה, באמת. וואו. מהמם. וכמובן, כמו שגם ראינו בפגני, קונטאש, הפעם בצבע ירוק. תראו איזה נמוך הרכב הזה. כאילו, מה זה? נמוך בטירוף. אתם לא מבינים כאילו כמה זה נמוך. זה רצפתי, ברמה כזאת, זה רצפה. וכמובן, יש לנו את הג'יפ הראשון של למבורגיני לפני האורוס. איזה גודל. קצת, כמובן קצת מזכיר המר, אבל המר, בוא נקרא לזה לגז'רי. קצת קשה עם כל ההשתקפויות, אבל אני אעשה את הבסט. ויש לנו כאן את הרובוטריק הזה, שהכי אמיתי, אני לא יודע מה זה הדבר הזה, ובהתחלה חשבתי שזה סימולטור, ככל שאני מסתכל על זה יותר, אני לא מבין, כאילו, ג'אנט פה, ג'אנט שם, אוקיי, אני מבין, יש פה שתי מסכים, אני לא ממש מבין מה הולך כאן, אם מישהו יודע, בבקשה תגידו לי, אבל אין לי שמץ מה זה הדבר הזה. אז אנחנו מגיעים קצת ליותר חדשני, נקרא לזה ככה. יש פה SV, מיכאל אמר לי גם שיש פה SVJ, יש פה גם את את הקונטאש החדשה. איזה יופי, טוב יאללה, אני אראה לכם הכל, אימא'לה, וואו. איזה דבר מהמם, באמת. רגע, אני אוריד טיפה את הבהירות כאן. זהו. מטורף. יאללה, איזה ולוג יצא. ואת הלמבורגיני סיין, איך שלא אומרים את זה. ממש מזכיר קצת מזכיר קצת דרגון בול. This is what is known as a Super Saiyan that has ascended past a Super Saiyan. סנטנריו. בסדר, אחרי זה אני אסתכל על הכל בעצמי, אבל אני אעשה לכם קצת סיבוב קטן. וננו. אימא'לה, איזה אגרסיבי. וססטו אלמנטו, זה נראה כאילו זה יצא עם משחק מחשב. באמת. לא נורמלי. ורבנטון, איך שקוראים לזה. ומכונית GT3. כלי. ראיתי כזאת נוסעת. מגניב מאוד. מאוד מאוד מגניב. כמובן את האורוס, אני יותר מדי מה להראות לכם. נראה לי ראיתם את זה מספיק בישראל. אבנטדור SVJ.
דיאבלו GT. תקשיבו, מוזיאון די קטן, חייב לומר, אבל מאוד מיוחד, הרבה כלים מיוחדים. אני אהבתי, אני אטייל פה קצת יותר בלי המצלמה. היה לי פשוט חשוב להראות לכם. וזהו. אז בגדול אנחנו סיימנו בלמבורגיני. היה מעניין. ראיתי רכבים שלא נראה לי שאני אראה מחוץ למוזיאון, כמו ססטו אלמנטו וננו וכל אלה. אז ממש מגניב. קצת די קצר, אין כזה הרבה מכוניות, אבל שמח שהלכתי. טוב, אז בגדול זה סוף הטיול. מכאן אני נוסע לוורונה, לישון, וזהו, מחר נוסע לשדה וטס חזרה הביתה. אז תודה רבה שצפיתם, שימו לייק אם אהבתם, ותעקבו לעוד ולוגים. יאללה, ביי ביי.